שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו לתוכנית עימות בערוץ 20. אנחנו נמצאים כאן ברחבת בית המשפט העליון, מאחורינו משרד החוץ. והתוכנית הזו באה להביא לכם בכל יום שלושה סוגיות שונות ששנויות במחלוקת, ושני מתמודדים שינסו לשכנע אתכם למה דווקא הם אלו שצודקים. אתם כמובן מוזמנים להיכנס לאתר או לאפליקציה שלנו ולהצביע מי מבין המועמדים שכנע אתכם יותר. אבל לפני הכל, בואו קודם כל נכיר את המתמודדים שלנו להיום. נמצאים איתנו עכשיו דוד ושחר. שלום רבותיי. דוד, בוא נכיר אותך טיפה, בוא תספר טיפה מאיפה אתה מגיע. דוד קוזלובסקי, ירושלמי, סטודנט למשפטים באוניברסיטה העברית, פעיל ליכוד. נהדר, דוד. שחר, בוא תספר טיפה גם על עצמך. שחר פולק, בן 31, כרגע מבני ברק, במקור מהרצליה, סטודנט בשנקר להנדסי בניין. נהדר חברים, והסוגיה שאנחנו נדבר עליה, הסוגיה הראשונה להיום, תהיה תוכנית המאה של טראמפ. באמת רבות דובר על הסוגיה הזו, גם מימין וגם משמאל, ישנם כאלו שבעד, ישנם כאלו שנגד, ואני רוצה לשמוע דווקא מה דעתכם. אז דוד, בוא נתחיל איתך, אני רק נזכיר את הכללים לכל אחד מכם. בהתחלה יש 90 שניות לפנות אל הצופים בבית ולנסות לשכנע אותם מדוע אתם צודקים ומה בעצם העמדה שלכם בנושא. אז דוד, 90 שניות ראשונות אל המצלמה בבקשה. תוכנית המאה היא תוכנית מעולה, היא תוכנית מצוינת שאנחנו מקבלים מממשל אוהד, ממשל אמריקני אוהד. התוכנית בעצם אומרת שאנחנו נחיל ריבונות על בקעת הירדן ועל היישובים היהודים ביהודה ושומרון. התוכנית אנחנו לא כוללת ריבונות ביישובים הערביים ביהודה ושומרון, ובצדק, בגלל שאם אנחנו נחיל ריבונות על היישובים הערביים ביהודה ושומרון, הדבר אומר שאנחנו אולי נצטרך לתת להם אזרחות, ולתת אזרחות לכמה מאות אלפי אנשים, מיליוני אנשים, שאינם יהודים ואינם בעלי תודעה דמוקרטית ואוהדת של זכויות אדם, תביא לכך שמדינת ישראל תפסיק להיות מדינה יהודית ודמוקרטית, ואם לא ניתן להם אזרחות, הדבר יסכן את היחסים שלנו עם מדינות בעולם שיראו בזה מעשה גזעני שאנחנו לא נותנים. נהדר דוד, אז אתה כאמור בעד תוכנית המאה. שחר, בוא נשמע את דעתך, אותו הדבר, 90 שניות אל המצלמה בבקשה. בשום מתווה אסור להסכים להקמת מדינה פלסטינית ולתת את ההסכמה שלנו לדבר הזה. זה לא משנה אם זה בעסקת המאה או בכל קונסטלציה אחרת. למעשה התוכנית הזאת לא מציעה שום דבר שהוא כבר לא קיים בשטח, כמו שנעשה כרגע עם ההכרה ברמת הגולן, ששום דבר לא השתנה, גם לגבי השגרירות בירושלים, גם שום דבר לא השתנה, גם כל התחזיות השחורות לגבי זעם בעולם הערבי, גם לא קרה. צריך להבין, ארץ ישראל אין בה מקום לשתי מדינות, צריך לגדוע את זה מהשורש, את הרעיון הזה, ולא לאפשר את זה. ברגע שאנחנו מסכימים לתוכנית ומתחייבים אליה, אנחנו בעצם מכירים בזה שמדינה פלסטינית מתישהו תקום, וזאת טעות. אנחנו לא רוצים לא לחזור על אוסלו ולא לחזור להתנתקות. אכן, שחר, באמת דברים, אנחנו תכף ניתן לך ונשמע אותך עוד, אז אתה אכן מתנגד. חברים, באמת אני רוצה לשאול אתכם, כל אחד טיפה קצת שנבין יותר מה עומק העמדה שלו. אז דוד, אני רוצה לשאול אותך, אתה התבטאת כאן בעד תוכנית המאה של טראמפ, ואיך אתה בעצם מתבטא לאנשים כמו שחר ודעות רבות אחרות שאומרות שבעצם מדובר על הקמת מדינה פלסטינית שמסוכנת לישראל? חס וחלילה, התוכנית הזו היא לא נועדה בשביל שאי פעם תקום מדינה ערבית אסלאמיסטית נוספת בארץ ישראל. התוכנית הזו נועדה שלא להתקיים, רק החלק שמדינת ישראל היא זו שמקבלת, היא לא נותנת. הערבים לעולם לא יקבלו את התנאים של התוכנית, והתנאים גם נכתבו בצורה כזו שהם לעולם לא יתקבלו. הערבים לעולם לא יפרקו את חמאס מנשקו, הם לעולם לא יכירו בנו כמדינה יהודית, ולכן לא תקום חלילה, לא תקום. אז אתה אומר בעצם מדינה פלסטינית לא תקום, אין מה לחשוש. אתה יודע, אני רוצה לשאול אותך עכשיו שחר, למה לא נתת צ'אנס לתוכנית הזאת? למה בעצם לא לבוא ולאפשר בעצם לנו להכיל ריבונות ומדינה פלסטינית כנראה אולי באמת שלא תקום? אסור בכלל לתת תקווה למצב הזה שקמה מדינה פלסטינית בארץ ישראל לצד המדינה היהודית. ראינו מה קרה כשעזבנו את עזה, ראינו מה קרה שם, קיבלנו רק רקטות. לגבי בכלל, לגבי התוכנית הזאת, בוא נראה כמה נקודות רשמתי לגבי התוכנית. מה לא טוב לישראל בתוכנית הזאת? חיבור של רצועת עזה עם יהודה ושומרון, פיזית. מה יעבור שם?
טילים, מטעני צד, רובים, נשק, רק בשביל לבצע פיגועים. שיבה של פלסטינים מכל רחבי תבל למדינה החדשה, הפלסטינית. איך אנחנו בכלל יכולים לקבל את זה? הבנתי, אתה יודע מה, אני רוצה לתת לך להמשיך, אבל אני רוצה שתעשה את זה מול דוד, ולפני שאנחנו ממשיכים לעימות ביניכם, אני רוצה להזמין אתכם הצופים בבית עוד הפעם. אתם מוזמנים להצביע באתר ובאפליקציה, ולהצביע מי מבין המועמדים משכנע אתכם יותר. אז חברים, בואו תנסו שנייה לשכנע אתכם, אני אתן לכם קצת כמה דקות לבד, ובואו נראה למה תגיעו. אז כמו שראש הממשלה אמר, התוכנית בכלל לא תעבור לא בממשלה ולא בכנסת. מה שכן יעבור בכנסת ובממשלה זו ריבונות, החלת ריבונות, וזה דבר שאנחנו רוצים אותו, להחיל ריבונות. זה משהו באמת הזדמנות היסטורית להחיל את הריבונות, ולכן החשש שלך לגבי התוכנית, לגבי המעבר התת-קרקעי, הוא לעולם לא יהיה מעבר כזה, בגלל זה לא יעבירו שם שום דבר. וגם לפי התוכנית, השליטה הביטחונית של מדינת ישראל תישאר, השליטה הביטחונית תישאר לנצח בידי ישראל, והערבים לעולם לא יקבלו בארץ שלנו סמכויות. מה שאני בא ואני אומר זה מעבר לזה, אסור לנו בשום מצב לשים אופציה של הקמה מדינה פלסטינית, אפילו רעיונית, שישראל מוכנה לקבל כזה מצב, כי זאת תהיה מדינה... לא, זה לא קרה. אפשר להפוך את הכל כמו שהנשיא טראמפ, שהוא ידיד גדול של ישראל. ראשי ממשלה ישראלים בעבר תמכו, הוציאו את המילים הקלעות מהפה שלהם. והנשיא טראמפ הפך את הקלפים, ואנחנו נמצאים כרגע במציאות חדשה, ואנחנו צריכים למנף את זה, ולהפסיק לגדוע מהשורש את העניין של מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל. לא יכול להיות. ממשלים אמריקאים זה לא ריאלי. גם אוהדים לישראל. זה מתאים לסרטים של וולט דיסני ששתי מדינות בארץ ישראל יתקיימו זה לצד זה. יש מקום רק למדינה יהודית. יש לנו... נכון, נכון, ותהיה רק מדינה יהודית. יפה. נכון, ראינו מה קרה בעזה, ראינו מה קרה בהתנתקות. התוכנית הזו לא דורשת מישראל. עכשיו, מעבר לזה, אתה בא ואתה אומר, אני בעצם רוצה רק את החלת הריבונות, אז בוא נחיל ריבונות כמו שעשינו. נכון, זה מה שאנחנו עושים, אנחנו מכילים ריבונות. כמו שבגין עשה ב-81 ברמת הגולן, ודרך אגב, הנשיא האמריקאי שהיה באותה עת, אני חושב שזה היה רייגן, לא אהב את זה, אבל בכל מקרה עשינו את זה. לא קרה כלום, הקפיאו קצת את הסיוע האמריקאי, לא מעבר לזה. אנחנו עושים את זה עם מטריה אמריקנית שמגנים עלינו מסנקציות אירופאיות. לא לבצע את הסיפוח כרגע. לבצע סיפוח חד צדדי, לא יהיה שום פיצוץ, המזרח התיכון לא יבער, לא את כל הקונספירציה הזאת וכל מה שמנסים להעלים אותנו. מכל רחבי תבל, לא את הדברים האלה, צריך להכיל ריבונות, צריך להפסיק עם הרעיון של שתי מדינות ולהתחיל להיות מציאותיים, זה לא יתקבל. נכיל ריבונות ושאר התוכנית לא תיושם. שאר התוכנית לא תיושם, אז בואו נשים את זה על שולחן מההתחלה. אנחנו לא הולכים לשום תוכנית שבסופו של דבר תקום מדינה פלסטינית בארץ ישראל. ברור שאסור להקים מדינה כזו, והיא גם לא תקום. אז אתה מסכים איתי. אני מסכים איתך, אבל אני טוען שצריך כן להעביר בכנסת את החלת הריבונות. החלת הריבונות ללא התחייבות למדינה פלסטינית. ברור, ללא התחייבות. ללא הרחבה של שטח רצועת עזה, שמשם ירמה לנו רק טילים. החלק הזה בתוכנית לא יהיה יושם. תראה למה הפלסטינים מתחייבים. פירוק חמאס מנשקו, נשמע לך הגיוני. נכון, פירוז ארץ רצועת עזה. הם לא יישמו את זה. הכרה במדינת ישראל כיהודית ובגלל שהם לא יישמו את זה, אז אפשר להחיל ריבונות. בוא נחיל ריבונות ככה. כמו שעכשיו ברמת הגולן. כמו שהעברת השגרירות לירושלים, אנחנו יכולים לבצע מהלכים, אנחנו מדינה עצמאית, אנחנו שכחנו את זה, אנחנו מדינה עצמאית. אנחנו מדינה עצמאית, אבל... כמו שהאמריקאים אמרו, גם האמריקאים אמרו בעצמם דרך אגב, האמריקאים אמרו בעצמם... לעשות את הדברים האלה בתיאום עם האמריקנים, האמריקאים אמרו בעצמם, לאיחוד האירופי ולאירופה בכללי, אמרו להם, רק ישראל תחליט. רעיון חדש, ישראל תחליט. ישראל מחליטה, אבל אנחנו צריכים גם... ברגע שיש לנו ממשל אוהד ש... מתחייב לתת לנו מטריה. בשביל זה זה הזמן לעשות את זה. נכון, נכון. יפה. צריך, בהחלט. אז זו הזדמנות היסטורית. אני טוען לשים את כל הדברים על השולחן, אבל להגיד להם, חבר'ה, מדינה, שתי מדינות, בארץ ישראל, לא ילך. צריך לרדת מהרעיון הזה, זה לא פתרון. זה פתרון של סרטים של וולט דיסני, זה לא יקרה במציאות. אסור באמת ליישם את ה... נכון, אסור, אבל כן צריך להכיל ריבונות בתיאום עם הממשל האמריקני. חברים. היה לנו פה באמת איזשהו דיון לוהט ביניכם, אני רוצה שנייה לשאול אתכם, מישהו מכם בעצם משתכנע? שחר, אתה הצלחת קצת להשתכנע, דוד? אני חושב שלמעשה אנחנו מדברים אותו דבר, רק שיטת הפעולה היא שיטה שונה. אני חושב שצריך לשים את הדברים על השולחן, לבוא להגיד בריש גלי, לא תהיה פה שתי מדינות לשני עמים,
חבל על הזמן, צריך לשים את הדברים לשולחן, לבוא להגיד, מדינה פלסטינית לא תהיה. הבנתי אותך. אז רגע שנייה, דוד, ואתה אולי צריכת טיפה להשתכנע מהדברים שאני אומר, התוכנית אומרת שלא תקום מדינה ערבית איסלאמיסטית נוספת בארץ ישראל. פשוט לא צריך לירוק לאמריקנים בפנים, לא להגיד את זה בצורה שהיא ברורה שהתוכנית הזו לא תיושם, אבל זה ברור שהתוכנית הזו לא תיושם. ואיך אתה מתייחס בעצם לסיכונים שמצביע עליהם שחר לגבי אולי יישובים מבודדים, אולי מדינת טרור שתתחמש? גם לפי התוכנית, שהיא לא תיושם, אבל גם לפי אם התוכנית מיושמת, השליטה הביטחונית לנצח תישאר בידי ישראל. הבנתי אותך. אז אתה אומר בעצם שאתה לא דואג, אתה חושב שהתוכנית לא תיושם, יש בעצם תנאים בלתי אפשריים. שחר, אני באמת רוצה אולי לשאול אותך עוד פעם שאלה לסיום. אתה לא חושב שאולי באמת מדובר כאן על איזושהי התעקשות שמשחקת לידיים של השמאל הישראלי? הרי בוא ניתן צ'אנס. זה נראה שבאמת הסיכויים הם קלושים להקמתה של מדינה פלסטינית. למה אתה כל כך חושש? אני חושש מתקדים. קודם כל, כמו שהוא אמר, זה תקדים שכבר נוצר ממזמן. אנחנו לא רוצים להגיע למצב של אוסלו עוד פעם, ואנחנו לא רוצים להגיע למצב של התנתקות עוד פעם, וצריך לגדוע את הרעיון של מדינה פלסטינית בארץ ישראל. זה לא הפתרון, זה לא ישים, זה לא מציאותי, צריך להפסיק עם זה, וצריך לשים את הדברים על השולחן. במיוחד כרגע שיש לנו את הנשיא דונלד טראמפ, שהוא אוהד ישראל והוא בעדנו והוא באמת עשה דברים מדהימים. ולכן אסור, לכן זה לא יריקה בפרצוף, זה לא יריקה בפרצוף, ההפך. הבנתי, בסדר. שנייה חברים, אתם אמרתם דברים ואני לא רוצה שעוד פעם ניכנס לעימות. אז בואו ניתן לכם עכשיו אל הצופים 30 שניות אחרונות לכל אחד באמת לסכם את המסר שלכם בבית, ואתם בבית הצופים כמובן מוזמנים עוד הפעם לאתר, להיכנס לאתר או לאפליקציה ולהצביע מי מבין המועמדים האלה בעצם שכנע אתכם יותר. אנחנו רוצים לשמוע מה דעתכם בנושא, אנחנו רוצים לדעת מה דעת הקהל. אז דוד, בוא נתחיל איתך עוד הפעם, 30 שניות אחרונות בהחלט אל המצלמה, לנסות להעביר עוד הפעם את המסר הזה לקהל. תוכנית המאה היא תוכנית היסטורית, יש הזדמנות שאולי לא תחזור על עצמה, להכיל ריבונות בתמיכה של הממשל האמריקני. אנחנו צריכים לקחת את ההזדמנות הזו. הבנתי אותך דוד, תודה רבה. שחר, גם אתה, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות על הקהל. חבר'ה, צריך להודות באמת, שתי מדינות בארץ ישראל לא יקרה, מדינה פלסטינית לא יקרה, זה לא ישים, זה לא מציאותי, אין טעם סתם ללכת סחור סחור, צריך להתנהג כמדינה ריבונית, להכיל ריבונות איפה שאנחנו רוצים, ולהמשיך משם הלאה, בעיניים פקוחות, גם כלפי הממשל האמריקאי שהוא בעדנו כרגע, ולא לפנטז דברים שהם בלתי אפשריים. הבנתי אותך. תודה זכה שחר ותודה דוד, תודה שהייתם איתנו. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה ואחריה נעסוק בסוגיה שבאמת מעסיקה רבים וטובים גם בכנסת, חוק היועמ"שים, אבל לא נקדים את המאוחר. אנחנו יוצאים באמת להפסקה קצרה, תישארו איתנו ומיד נחזור. תודה לכם בינתיים. חזרתם אלינו, תוכנית העימות, ערוץ 20, שני מתמודדים חדשים, והסוגיה הפעם באמת סוגיה לוהטת. חוק היועמ"שים שדובר עליו, הצעת החוק כמובן של מתן כהנא, אבל שנייה לפני שאנחנו מתחילים עם הנושא של העימות הזה, אני רוצה שנייה לפנות אל המתמודדים החדשים והנהדרים שלנו, נמצאים איתנו גם אלון וגם גונן. שלום לכם חברים, אלן אלון, מה שלומך? שלום, בסדר גמור. בוא תספר טיפה על עצמך, מאיפה אתה מגיע אלינו, יש אולי את הטיפה פעיל פוליטית שמעתי. כן, בקטנה. אני, קודם כל אני מגיע במקור, אני מאשדוד, אני סטודנט למשפטים כלכלה באוניברסיטה העברית, אני שנה שנייה, גר עכשיו בירושלים. אני פעיל בתנועת אם תרצו, בתא של אם תרצו באוניברסיטה. הבנתי. בוא תספר טיפה על הפעילות שלכם שם באוניברסיטה העברית. אוקיי, הפעילות שלנו היא פעילות ציונית. זו בהגדרה שלה, היא פעילות א-פוליטית. אנחנו לא מייצגים מפלגה מסוימת, אנחנו בעד ציונות. הבנתי אותך, אבל בעצם אז אתה גם לומד וגם פעיל, כל הכבוד לך. משתדל. נהדר, ובוא נכיר גם את המתמודד השני שלנו. שלום לך גונן, מה נשמע? בוא תספר גם אתה על עצמך. אלן, מצוין, מה שלומך? ככה, אני ירושלמי, סטודנט במרכז הבינתחומי למשפטים וממשל, מסיים עכשיו תואר ראשון, מתחיל תכף תואר שני במשפטים. נהדר, ואתה גם פעיל באיזושהי מסגרת, במסגרת האוניברסיטה, אתה...
האמת שלא, אני לא פעיל, אני ככה כן ער לדיון הפוליטי הסוער שיש לנו בתקשורת ובכללי בחיים הציבוריים ו... הבנתי, אתה אזרח מודאג מה שנקרא. חלילה, לא מודאג, להפך. שמח מאוד, ציוני, שמח מאוד על מה שקורה במדינה. זה תמיד טוב לשמוע. אז באמת חברים, אנחנו מתחילים עם הסוגיה שלכם. הסוגיה היא בעצם חוק היועמ"שים, חוק היועמ"שים של חבר הכנסת מתן כהנא, שאמורה להפוך את משרת היועץ המשפטי לממשלה למשרת אמון. על כל ההשלכות של זה, ואני רוצה באמת לשאול כל אחד מכם מה דעתו בנושא, ולפני שאנחנו מתחילים, אני מזכיר לכם הצופים בבית, תצביעו, ייכנסו כבר עכשיו לאתר או לאפליקציה שלנו, ותצביעו, תגידו מי מבין המועמדים האלה, שכנע אתכם יותר, אל תתביישו, אנחנו רוצים לשמוע מה דעתכם. בואו נראה מי אנחנו נתחיל, אני חושב שנתחיל איתך אלון, בוא תספר אל הצופים 90 שניות, מה דעתך בנושא? אוקיי. Okay. אז אני אתחיל מהבסיס, אוקיי? העם בוחר את נציגיו לכנסת שמתוכה יוצאת ממשלה. אחריותו הבלעדית של השר היא ליישם את המדיניות בשמה הוא נבחר. תפקידו של היועץ המשפטי למשרד היא לסייע לשר להגשים את מדיניותו באמצעות כללים משפטיים, בהתאם לחוק. כסטודנט למשפטים אני יודע שמשפט זה לא הנדסה, זה לא בינארי, אוקיי? זה לא 0 או 1. אדם משחק כתפקיד. אבל רק דעה של בן אדם אחד היא זו שבאמת נבחרה על ידי הציבור. שימו לב לאנומליה שקיימת פה. מצד אחד, אנחנו מצפים מהשר ליישם את המדיניות שלו. מצד שני, ידיו גבולות. יש במשרד שלו יועץ משפטי שלא הוא בחר, הוא נכפה עליו. ועמדת היועץ המשפטי, לפי הפסיקה, אגב, לא בהתאם לחוק, עמדת היועץ המשפטי מחייבת את המשרד. עמדתו היא עמדת המשרד. זה אבסורד, אין לזה אח ורע ברוב הדמוקרטיות הגדולות בעולם. דמיינו לכם מצב שבו אני שוכר עורך דין פרטי. העורך דין שלי, האם הוא שומר הסף שלי? לא. עורך הדין שלי אמור לייצג את העמדה שלי אל מול שומרי הסף. וכך צריך להתקיים גם במשרדים ממשלתיים. שאלה שאני רוצה לשאול אתכם היא במי הציבור בחר? האם הציבור בחר בשר או ביועמ"ש? אם התשובה היא השר, אתם צריכים לתמוך בחוק היועמ"שים. תודה לך, אלון. באמת דברים חדים ומדויקים. גונן, אותו הדבר, 90 שניות אל הקהל בבית, לנסות וקודם כל להציג את העמדה שלך, מה אתה אומר בנושא. שלום לכם בבית. אני מתנגד בכל תוקף לחוק שינוי דרכי מינוי יועצים משפטיים למשרדים ממשלתיים. החוק הזה עלול להוביל לפוליטיזציה של השירות הציבורי בישראל. הלכה למעשה. על כלל המרכיבים של החוק, זה הופך את היועץ המשפטי למשרד הממשלתי לעושה דברו של השר, או בשפה שלנו, ל-yes-man. כלומר, אדם שלא יכול להגיד לא, אבל אדם שיהיה מבורך אם הוא רק יגיד כן. השרים במדינת ישראל אין דבר שמגביל אותם מלממש את המדיניות שלהם. אין דבר בחוק. הם שולטים בוועדת השרים, הם שולטים בסדר היום התקשורתי. הדבר היחיד שמונע מהם מלממש את המדיניות שלהם זה שהם חדלי אישים, בעיקר בעשור האחרון. בישראל עיקרון הפרדת הרשויות זה סיסמה נחמדה לספר האזרחות של תלמידים בכיתה י"ב. בפועל זה לא מיושם פה הלכה למעשה. במצב דברים כמו שאנחנו רואים היום, שהממשלה שולטת באופן אבסולוטי בכנסת, דורסת אותה במשך 3 עשורים ובחודשיים האחרונים ביתר סט, האנשים האחרונים שצריך לקרסם ביכולת שלהם לשמור עלינו ולהיות שומרי הסף במשרדים זה היועצים המשפטיים. וככה רק לסיום הפתיחה, מתי בפעם האחרונה שר פיטר יועץ משפטי כי הוא נגד את עמדת המשרד. אם תשאלו את מירי רגב, לדעתי, דווקא היועמ"ש למשרד עזר לה מאוד בלקדם את המדיניות שממשלת הימין רצתה שלא לקדם. תודה רבה לך, גונן. תודה. אני רוצה להתחיל איתך אולי ולשאול, אתה האשמת האשמות מאוד חמורות, אמרת שיושבים בכנסת אנשים שהם חדלי אישים להגדרתך. אתה יודע, אנחנו שמענו לא פעם ולא פעמיים על מקרים שבהם היועץ המשפטי לממשלה שאמור בעצם מאיך שאני לפחות מבין את זה... אני באתי לדון על יועצים משפטיים במשרדים ממשלתיים. יועץ משפטי לממשלה זה מינוי אישי של ראש הממשלה. אפשר לדבר עליו, זה לא הנושא פה. אבל אתה יודע מה, בוא אני אשאל אותך רק בכל אופן. מה הבעיה שהיועץ המשפטי לממשלה יהיה בעצם משרת אמון? הרי אם אני למשל, חס וחלילה, מוצא את עצמי מול בית משפט, צריך לייצג את עצמי, אני ממנה לעצמי את העורך דין שלי. אז למה הממשלה לא יכולה למנות כמשרת אמון כל שר בממשלה, את היועצים המשפטיים שלו. יש פה שתי בעיות יסוד במה שאתה אמרת. הדבר ראשון, היועץ המשפטי למשרד ממשלתי ממונה במכרז, וטוב שכך ימשיך הדבר, כי הוא מייצג את הציבור, הוא לא עובד אצל השר. המשרד הממשלתי הוא לא עסק פרטי של השר שמניב רווחים ומסית תשואות. המשרד הזה, שר במדינת ישראל, בטח שר משפטים, לא משנה איזה שר שלא נבחר, עובד בשביל הציבור בישראל, גם זה שלא בחר בו אגב. שר התחבורה לא פתח את השמיים, שמיים פתוחים רק לימנים.
אני רק רוצה להזכיר, והיועצת המשפטית של משרד התחבורה דאז דווקא נתנה גושפנקה, ולא רק שהיא נתנה גושפנקה, היא נתנה את כל הסקירה המשפטית המקיפה. הדבר השני שהיא בעייתית, ברגע שאתה הופך את זה למשרת אמון, ולא למשרה שהאינטרס הציבורי היא לנר לרגליו, אתה בעצם אומר, אז אתה לא יכול לעצור אותו מלעשות חוקים לא חוקתיים. בעצם רק להגיד כן, השומר האחרון במקרה הזה יהיה בגץ, וראינו מה קרה בחודש האחרון עם חוק הנאמנות בתרבות של מירי רגב. הבנתי אותך גונן, תודה. אני רוצה עכשיו לפנות אליך אלון. שמעת את גונן, אולי בעצם הוא צודק, אולי בעצם אנחנו לכאורה, אולי אפילו היינו אומרים מסכנים את הדמוקרטיה, אנחנו בעצם מונעים מהיועצים המשפטיים להיות ישות עצמאית שאולי אמורה בעצם לפסול חוקים בלתי חוקיים וכדומה. מה אתה אומר על הדבר הזה? זה חוסר הבנה קצת בסיסי באיך שהמשפט החוקתי עובד. מי שאחראי לפסול חוקים שהם לא חוקתיים לפי חוקי היסוד, זה המקום שאנחנו נמצאים כמה מטרים ממנו, זה בית המשפט העליון. שנותן זכויות הקהילה להט"בית ולנשים. רגע, ניתן לו שנייה לענות. ב-30 השנים האחרונות בית המשפט העליון ביצע מהפכה חוקתית, זה לא אני טבעתי את המונח הזה, זה אהרון ברק טבע את המונח הזה. יש כל כך הרבה גורמים שמגבילים את השרים, גם ועדות הכנסת, גם בית המשפט העליון, גם היועץ המשפטי לממשלה. אבל את הרשות השופטת אין מה שמגביל בדיוק. אין רשות עצמאית מוחלטת בדמוקרטיה, אין דבר כזה עצמאות מוחלטת. כולם מוגבלים. ההבדל ביני לבינו הוא שהוא לא מאמין בנבחרי הציבור בעשור האחרון, כי הם מה לעשות ימניים. אני בטוח שאם הם היו נבחרי ציבור מהשמאל... אגב, שרת המשפטים הימנית, מסיעת ימינה, מסיעת ימינה היא זאת שתרפדה לחוקק את פסקת ההתגברות. אין בעיה, אני רק אסיים את דבריי. אני בטוח ששר במשרד ממשלתי מהשמאל לא היה רוצה לדוגמה שעורך דין איתמר בן גביר יחפה עליו יחפה עליו במשרד, אוקיי? אין עצמאות מוחלטת, יש כל כך הרבה גורמים שמגבילים את השרים בממשלה. אתה לא מאמין בנבחרי הציבור, אתה לא מאמין בבחירת הציבור, אתה אמרת נכון אבל. מה שחשוב זה המחויבות לציבור. היועץ המשפטי לא, הלקוח שלו הוא השר. הלקוח של השר הוא הציבור. אלון, אתה יודע, שנייה, אני קוטע אותך, אבל אתה יודע, אתה מדבר ואני רואה ממש את גונן פה, תכף עוד הפעם מתפרץ ויוצא לדברים שלך, אז אני רוצה שנייה לתת לכם... כן, אני לא מתפרץ, אני נוהג לא להתפרץ. רגע, אני אתן לכם אז באמת אפשרות עכשיו לפנות אחד אל השני ולעשות איזה עימות קצר. מעניין לשמוע מה אתם אומרים, ואתם בבית, שנייה לפני שאנחנו משאירים פה את החבר'ה לדבר, עוד הפעם, אתם מוזמנים להיכנס לאתר ולאפליקציה, שמעתם את הדברים פה ואתם תשמעו אותם עוד, תיכנסו, תצביעו, תגידו מה דעתכם בנושא. חברים, רבותיי, בבקשה, תדברו ביניכם. כדי לקרסם או לצמצם את הסמכות של הרשות השופטת במדינת ישראל, בואו נחזק את ידיה של הכנסת. להסכים להסכם קואליציוני היום, שההלכה למעשה דורס את היכולת של הכנסת, של הרשות המחוקקת לשיטתך, או בית הנבחרים, כן? לחוקק חוקים, או להגביל את יכולת הממשלה, זה בעיה. הדוגמה הכי בסיסית שלי, ובזה אני אתן לך להמשיך, זה מס דירה שלישית. תראה מה קרה פה לפני 3 שנים. הממשלה מביאה חוק באישון לילה, מעבירה אותו תוך 7 שעות, ואגב, מי שעתרו לבגץ זה נדלניסטים, ומי שתמך בעמדה שלהם זה חברי הקואליציה, לא האופוזיציה, חברי הקואליציה הימנית, שאמרו שפעם ראשונה בהיסטוריה של המדינה חברי כנסת לא יכלו להביע את עמדתם. יועצים משפטיים במשרדים ממשלתיים הם לא מה שיתקן את זה, הם רק יעמיקו את הפער בכרסום של שומרי הסף במשרדים. אין שום בעיה, אני מסכים, אבל התפקיד של בית המשפט העליון הוא לבחון את ההסדרים החוקתיים. היועץ המשפטי יכול רק לייעץ. יש כל כך הרבה גורמים, המס על דירה שלישית, לדוגמה אני חושב שהיא קצת קיצונית, היא נדירה קצת, אבל יש כל כך הרבה גורמים שמגבילים את החקיקה בכנסת. אני רק רוצה לסבר את אוזניכם, אני בדקתי את הנושא, באף דמוקרטיה שאני בדקתי, ארצות הברית, הנשיא ממנה את היועץ המשפטי. אני בעד שניקח את השיטה הממשל של ארצות הברית. בוא נעשה פה שתי בתי פרלמנט. בוא נעשה שתי בתי פרלמנט. בוא נמנה שופטים בשימוע. אני יודע שאתה אוהב להתפרץ שאני מגיע למשפט השוואתי. אתה אומר דברים שלא נכונים עובדתית. אז אני אעבור לעובדות, אוקיי? בארצות הברית, היועצים המשפטיים במשרד ממונים על ידי הנשיא באישור הסנאט, והנשיא יכול להדיח אותם על דעת עצמו. בבריטניה, היועצים המשפטיים למשרד נבחרים מתוך רשימת עורכי דין, אבל השר הוא זה שבוחר אותם. כך גם בקנדה. כך גם בגרמניה. זאת אומרת שהשיטה הישראלית היא חריגה בדמוקרטיה, היא חריגה בנוף הדמוקרטי. זה לא פוליטיזציה של המערכת המשפטית. מה שאנחנו עדים לו ב-30 השנים האחרונות זה למשפטיזציה של המערכת הפוליטית, כי בית המשפט העליון, וזה החל מתקופתו של אהרון ברק, ששינה את תפקידי היועץ המשפטי לממשלה. אבל שוב, אמרתי, קח את הדיון לבגץ. אני לוקח את הדיון לבגץ, כמו שאתה לקחת את הדיון למס דירה שלישית. זה בסדר. אנחנו המדינה עם יחס השרים, חברי כנסת הכי גבוה במערב, וזה בגלל שאין לנו 2 בתי נבחרים. אתה רוצה לחזק את נבחרי העם, אני בעד.
אבל בוא נעשה שתי בתי פרלמנט, בוא נפריד את תפקיד התובע הכללי דיון... מהיועץ המשפטי. אגב, ממשלת הימין היא זאת שתרפדה את זה, את הפרדת הכללים. אנחנו לא באנו לדון על מערכת, אתה השמת אותי שבגלל שהנבחרי ציבור הם ימנים, אז אני חושב שמתרפדים. של מי המילה האחרונה במשרד ממשלתי? של השר. אבל זה לא כך, אתה מכיר את בגץ פנחס. תן לי דוגמה לפעם אחת שזה קרה. בבגץ פנחס, אין בעיה, רגע, שנייה, אני אשאל את השאלה. תן לי דוגמה אחת למקרה שיועץ משפטי במשרד ממשלתי היווה לבלם ולא למאזן של השר. תן לי דוגמה אחת בהיסטוריה. אני מציע לך, קודם כל אני אתחיל מההיסטוריה, אתה רוצה עובדות, אני אתן עובדות. אני מניח שמי שלמד פה מנהל ציבורי במשפטים יודע מה זה בגץ פנחסי. גם מי שלא וקורא חדשות 2, כן. בגץ פנחסי, אהרון ברק קבע בדעת מיעוט, אגב הוא לא ידע בדעת רוב, שעמדת היועץ המשפטי מחייבת את המשרד. זו הייתה הלכה של בית המשפט העליון עד רק לאחרונה, כשאופיר אקוניס, רחמנא ליצלן, רצה לייצג את עצמו, את העמדה שלו בבית המשפט העליון. על זה אני מסכים איתך, אין חולק. אנחנו מסכימים ואין חולק. אני שאלתי את השאלה אחרת, תענה לי לשאלה. אנחנו ודאי מסכימים שהיועץ המשפטי הוא משרת אמון. עוד פעם, תענה לי לשאלה. בבקשה. מתי אי פעם שר במדינת ישראל, לא משנה מהימין או מהשמאל, ותיקח אותי גם ל-48, התלונן ורצה לפטר יועץ משפטי במשרד שלו, כי הוא לא הצליח לקדם את המדיניות שלו? תן לי דוגמה אחת לזה. פיתורים זה בא, אני מציע... בארבע שנים האחרונות, ישראל כץ, גלעד ארדן, מירי רגב ואיילת שקד שיבחו את היועצים המשפטיים של המשרדים שלהם. רק אמיר אוחנה יצא נגד זה, אגב. אין שום בעיה בשיבוח היועצים המשפטיים למשרד. אני גם קראתי את מה שאיילת שקד אמרה על זה. דוגמה ספציפית, אני קראתי את הרעיון עם איילת שקד, היא אמרה שהיא כשרת משפטים, והיא כשרת משפטים יודעת, אני קראתי עכשיו רעיון איתה שנבלמו הצעות חוק רבות על ידי יועצים משפטיים. אני רוצה שנייה להרגיע את הרוחות, אני רואה באמת שיש לכם דיון באמת מרתק, אני ראיתי את זה מהצד ובאמת מעניין אותי מה בבית חושבים על הנושא הזה. אני רוצה באמת לחזור אליכם עם כמה שאלות לסיום. אני שמעתי טיפה את הנושא שלכם, דיברתם לא רק על היועץ המשפטי, על היועצים המשפטיים, אלא גם על הנושא של דמוקרטיה ומה המהות של דמוקרטיה. אני רוצה לשאול אותך עוד הפעם, זה שורש העניין. אני רוצה לשאול אותך, אולי בעצם אנחנו טיפה מקובעים על השיטה הישראלית, אולי לא כל דבר שחורג טיפה מאיך שמדינת ישראל נראית זה אובדן הדמוקרטיה או סכנה לדמוקרטיה. הרי יש דמוקרטיות אחרות, גם שמענו עכשיו את אלון מדבר, יש דמוקרטיה בגרמניה, בבריטניה, בארצות הברית, יש דמוקרטיות בכל מיני צורות וכל מיני סוגים. זה בסוף איזושהי שלדה שלטונית. ולמה לא לנסות אולי טיפה לפתוח את הקלפים בחזרה ולראות איך אפשר אולי לשפר? מי שעומד כאן ביני לבין אלון זה ידידי שטוען שהדמוקרטיה קורסת כי איזה שהם משפטנים כובשים את השלטון. אני טענתי שהדמוקרטיה קורסת. זה הצד השני פה טוען מלכתחילה שאין דמוקרטיה בגלל שהנבחרים לא שולטים. זה לא אני אמרתי. הדבר השני, אין לי שום בעיה לאמץ מודלים. אין לי שום בעיה. בוא נאמץ את המודל ההולנדי לביקורת שיפוטית. אני לא בטוח שידידי פה יסכים למודל הזה, כי זה אומר שהדין הבינלאומי חל באופן ישיר על החקיקה המקומית. בוא נאמץ את המודל האמריקני, אבל על כל גווניו. בוא נאמץ את זה שיש לבתי פרלמנט, זה שאפשר לבטל צווים של הממשלה. ובתקופת הקורונה, אגב, רק ראינו מה קורה שמנכ״ל, שהוא איש אמון של שר, שבמקרה מואשם בפלילים, תראו איך הוא מתנהג ומפר הנחיות של משרד הבריאות. זה הדוגמה הכי טובה לזה שצריך שומרי סף במקומות האלה ושיהיו בלתי תלויים ועצמאים. אז אתה בעצם חושד במניעים, אם אני מבין נכון, קצת מהקונטקסט של הדברים. לא רק שאני חושד, אני רואה שהם לא עושים כלום. הנה, העבירו חוק שממנה משנים למנכ"לים למשרות אמון. מה זה שינה פה את המערכת הציבורית? זה תרם למשהו? מישהו פה מאזרחי ישראל כאן מאחוריי, שמובטל והיום בבית, מרגיש שזה שינה לו משהו? זה שמינו את גרוטו למשרד הבריאות במינוי אישי? הבנתי, אז בוא, אני באמת רוצה לתת לך שנייה, אלון, להגיב, אתה שומע, ואני חושב שאני לא מקטין את הדברים, אני אומר שגונן אומר פה דברים שהם די חמורים, הוא לא סומך על שיקול הדעת של מקבלי ההחלטות, מקודם שמענו גם מה הוא אמר בדיוק, בנושא, אבל אני באמת רוצה לשאול אותך, אולי באמת אסור לנו לסמוך על הפוליטיקאים, אולי אסור לנו לסמוך על מקבלי ההחלטות, הם אולי בעצם נגועים בכל מיני טעמים אישיים, למה שנסמוך עליהם? אני מציע, אנחנו לא נסמוך על מקבלי ההחלטות, בואו נבטל את הדמוקרטיה, רבותיי. לא נסמוך על מקבלי החלטות. מה זה לא לסמוך על מקבלי החלטות? בהם בחרנו, אוקיי? הם אגב, זה מעניין שאתה אומר לסגור את הדמוקרטיה. הם היחידים שבאמת נבחרו, אני חושב שאתה אוהב להתפרץ, אבל כמה דקות. אני יודע שהם היחידים שנבחרו. אני בדק באף דמוקרטיה בעולם, אין משפטיזציה כמו במדינת ישראל, וההבדל ביני לבינו הוא שהוא מציג את נבחרי הציבור
כאילו הם פושעים. דנה זילבר אגב אמרה משפט דומה לזה, אתוס של פושעים שצריך שומרי סף כדי להגן עליהם. יש מספיק שומרי סף, בג"ץ הוא שומר סף, היועץ המשפטי לממשלה הוא שומר סף, ועדות הכנסת הם שומרי סף. אבל דמיינו לעצמכם מצב, זה בדיוק כמו בשוק הפרטי, שאני, יש לי עורך דין משלי, והאם עורך הדין שלי הוא שומר סף? לא, עורך הדין שלי בא לייצג את העמדה שלי באמצעות כללים משפטיים אל מול שומרי הסף. על זה הוויכוח פה, במי בחר הציבור. שלושה שרים בממשלה יש להם כתבי אישום החמורים ביותר בספר חוקים בישראל. אתה שואל למה אני מטיל דופי בהם? יש לך שר בריאות, יש לך שר בריאות שמואשם בקשר עם פדופילית. אני לא מתפרץ. ואתה שואל למה אני רוצה שהיועץ המשפטי במשרד שלו לא יהיה משרד אמון? גונן, אני באמת רוצה לתת לאלון לסיים. אתה רוצה להחליף את העם. זה בגדול, זה אמירה שטבע... זה נשמע שאתה רוצה להחליף אותו. שטבעו אחרי המהפך. אתה לא מאמין בבחירת העם. אתה לא מאמין בנבחרי הציבור. הם מבחינתך כולם חבורת מושחתים. צר לי, זה באמת דיון מרתק, אבל כמעט ותם לנו הזמן. אני באמת רוצה לתת לכל אחד מכם 30 שניות אחרונות לפנות אל הקהל, שכאמור מוזמן להיכנס עוד הפעם לאתר ולאפליקציה ולהצביע. אני באמת רוצה לתת לכם לסיים, אז בוא, אלון, תן לנו 30 שניות אחרונות. למה הדעה שלך היא הדעה הנכונה? מסר אחרון לצופים. קודם כל, תסתכלו במדינות אחרות, בדמוקרטיות אחרות, אין לשיטה הישראלית אך ורע, היא חריגה. יש פה משפטיזציה ב-30 השנים האחרונות, והשאלה היא במי בחרנו? ביועץ המשפטי שעמדתו היא עמדת המשרד והוא נכפה על השר, או שמה בחרנו בשר? האם אין לנו אמון בנבחרי הציבור? עד כמה שזכור לי, רמת האמון של הציבור במשפטנים היא דווקא יורדת במהלך השנים. השאלה היא במי בחרנו, ואם אנחנו בחרנו בשרים, אנחנו צריכים לתמוך בחוק היועמ"שים. נהדר, אלון, תודה לך. תודה רבה, שי. גונן, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות אל המצלמה, בבקשה. תשאלו את עצמכם שתי שאלות. למה בעשור האחרון שיש ממשלת ימין, ומ-2015 ועד 2019, הממשלה הכי ימנית בתולדות ישראל, שום חוק שקידם את מערכת המשפט לכיוון השמרני, לא עבר במדינת ישראל, לא חוק היועמ"שים ולא פסקת ההתגברות. והדבר השני שתשאלו את עצמכם, זה האם באמת שלטון הימין משפר את מערכת המשפט, כי פעם אחרונה שחוקקו פה פסקת התגברות וניסו לשנות מערכת המשפט, זה היה דווקא כשהיה פה ראש ממשלה מהשמאל וקראו לו יצחק רבין. הבנתי. תודה רבה לך גונן ותודה לך אלון, תודה שהייתם איתנו. זהו, סיימנו את העימות השני. אנחנו יוצאים עוד הפעם להפסקה קצרצרה, ומיד לאחריה העימות השלישי והאחרון שלנו להיום. עימות בנושא שכל הצעירים, אני בטוח שיהיו מאוד סקרנים לשמוע, בנושא של לגליזציה של קנאביס. אבל עוד הפעם לא נקדים את המאוחר, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ואחריה אני מבטיח לכם יהיה ממש מעניין. חזרתם אלינו, תוכנית העימות, ערוץ 20, אנחנו כאן ברחבת בית המשפט העליון. ואנחנו עם הסוגיה האחרונה שנדבר עליה לתוכנית של היום. סוגיה באמת שעולה יותר ויותר בשנים האחרונות ושמעסיקה הרבה מאוד צעירים, סוגיה של לגליזציה של קנאביס. ולפני שאני אתעסק בסוגיה הזו, אני רוצה באמת קודם כל לפנות אליכם בבית. אנחנו מקבלים הרבה מאוד גם פניות, הצבעות. תכתבו לנו, מעניין אותנו לשמוע מה אתם אומרים ומה דעתכם. אז בואו באמת נכיר את החברים שהצטרפו אלינו היום כדי לדבר על סוגיית הקנאביס. נמצאים איתנו אלמוג והלל, שלום לכם חברים. אז בואו נפנה אליכם, אלמוג, קודם כל תספר לנו טיפה על עצמך, מאיפה אתה מגיע, קצת על הפעילות שלך, שמעתי שאתה עוסק בנושא. אלן שי, ושלום לצופים בבית, נעים מאוד, שמי אלמוג בקו, סטארט-אפיסט בן 28, שירתי בגולני, והיום אני מהמובילים של ארגון ליגלייז מתפקדים. בליגלייז מתפקדים אנחנו פוקדים את האנשים למפלגות הדמוקרטיות במטרה להפעיל לחץ פוליטי על הפוליטיקאים. ומאיפה אתה מגיע אלינו בארץ, פחות או יותר? תל אביבי. כמה אתה? קצת פרטים אישיים, משהו? תל אביבי בן 28, בזוגיות כבר כמה שנים. יש לי כלבה קטנה בבית. נהדר, נהדר. אז שמחים שבאת להתארח אלמוג, ובוא נכיר אותך גם אתה, הלל. מאיפה אתה מגיע אלינו? ספר טיפה על עצמך. אני הלל יניב, בן 19, מהר ברכה. אני מצעיר האיחוד הלאומי. בוער בי הסוגיה הזאת של הלגליזציה, בגלל שהיא אפקטיבית היום הכי הרבה בבני הנוער, לכן אני עוסק בזה בחודשים האחרונים. הבנתי, אז אתם שניכם באמת עוסקים ממש בנושא, ואנחנו נזכיר את הכללים. יהיה לכם עכשיו בהתחלה 90 שניות לכל אחד מכם לפנות אל הצופים בבית ולהסביר קודם כל מה העמדה שלכם, וטיפה גם לנסות ולהתחיל לשכנע למה אתם אלו שצודקים. כאשר אתם בבית, כמובן מוזמנים להמשיך ולהצביע גם באתר וגם באפליקציה. אלמוג, בוא נתחיל איתך, 90 שניות אל המצלמה ואל הצופים, בוא תסביר מה דעתך בסוגיה הזו.
טוב, אז בישראל היום, אם אנחנו מסתכלים על המספרים, יש באזור השני מיליון צרכני קנאביס. עכשיו, אלו לא עוד מקרים שבשוליים, כן? מדובר באנשים נורמטיביים מהשורה. עורכי דין, הייטקיסטים, רואי חשבון, אנשים מהפריפריה ומהמרכז. ולפי החוק הישראלי היום, האנשים האלה נחשבים לעבריינים שיש לרדופם ולעמידם לדין. זה מצב אבסורדי לחלוטין שהמדינה מתאמרת בלמעלה מ-30% מהתושבים שלה על לא עוול בכפם. במיוחד לאור העובדה שבכל יום שעובר אנחנו מגלים על עוד ועוד מחקרים שמוכיחים את יתרונות הסגולות הרפואיות הרבות של צמח הקנאביס ועל עוד ועוד מדינות שמסדירות את מעמדו. עכשיו, זו סיטואציה מאוד מאוד הזויה, כי באופן אבסורדי מכל שאר המקרים באים האזרחים ואומרים, קחי את הכסף שלנו, מדינה, אנחנו רוצים לשלם לך מס. שזה הזוי לחלוטין, כי אם אנחנו מסתכלים על תחומים אחרים בחיים, כמו למשל לאכול בשר, לשתות אלכוהול או לעשן טבק, אנחנו אומרים למדינה, צי לנו מהריאות, אל תחליטי לנו. 2.5 מיליארד שקל ההכנסות ממיסים יכולות להיות סכום אסטרונומי, זריקת חמצן ישירה למדינה, במיוחד בתקופה כזאת של משבר כלכלי עצום שנגרם לנו מהמלחמה בקורונה. תדמיינו לכם, צופים יקרים, מה הייתם עושים עם 2.5 מיליארד שקל? הייתם משפרים את החינוך, את הביטחון? אנחנו באמת, השגת פה טיעונים מצוינים, אנחנו תכף גם נחזור אליך לשאלות. אני רוצה באמת לתת גם לך, הלל, את ה-90 שניות שלך אל הצופים בבית ולהסביר מה העמדה שלך ולמה אתה זה שצודק. אני בעצם נגד הלגליזציה. אני לא מוכן שהקנאביס יפתח פה את המדינה שלנו למדינה שמייצרת סמים, שמייצאת סמים למקומות אחרים, יכניס לפה גורמים בעלי אינטרסים ממדינות שונות לייצא אותם. היכולת שלנו היום לאכוף את הקנאביס היא יותר טובה ממה שיכולה להיות לנו. אם נתיר את הקנאביס, לא נוכל למנוע את הסמים האחרים. כשאתה תלך ברחוב ולבן אדם יהיה מותר לעשן שחטה של קנאביס, הוא גם יעשן קוקאין או הירואין או כל מיני דברים כאלה. אני לא מוכן שזה יופץ פה במדינה, כמויות של קנאביס, יגיע לבני נוער שיפגע בהם בצד הנפשי, בצד השכלי. אני לא מוכן שהאחים שלי, חברים שלי, מאמין שגם הילדים שלכם, אני לא מוכן שזה יגיע אליהם, שזה יפגע להם בהתפתחות התקינה. לגבי המשק, כמה אנחנו יכולים להרוויח מזה, אנחנו גם יכולים להפסיד מזה, כי אם נגדל פה דור של אנשים עם פגיעות מוחיות, עם פגיעות נפשיות, מה יהיה עם המשק? מה יהיה עם החבר'ה האלה? החבר'ה האלה לא יוכלו לצאת לעבודה כמו שצריך, זה יפגע בהם בעתיד. והפתיחה הזאת של העולם הזה, של הסמים, אנחנו נעמוד פה עוד 5 או 10 שנים, ותגיד לי, למה מותר קוקאין או הירואין? למה? יש לנו היום מיליון איש שמשתמשים בקוקאין והירואין, למה לא להתיר את זה? הבנתי אותך, הלל, אז באמת אני רוצה שנייה שנפנה אליכם טיפה שאלות ונראה כמה אתם עקביים עם הדעות שלכם. אלמוג, אני רוצה לפנות אליך קודם כל. שמענו כאן את הלל ואת את מה שהוא אומר, אתה יודע, אני אישית קצת מפחד, אתה יודע, הוא מדבר פה על מדינה שיכולה פתאום לייצא סמים והנוער שלנו יכול בעצם להתקלקל ולצאת לתרבות רעה, זה לא מפחיד אותך הדברים האלה? שאלה מעניינת, אבל היא קצת מטעה. קודם כל, בוא נתחיל קצת בעובדות. אני יכול לשאול שאלה את הלל? בוא נתחיל איתך, אנחנו מיד ניתן לכם את הלל. אוקיי, לפי מה שאני יודע, קודם כל אי אפשר לעשן קוקאין והירואין. זה סמים שצורכים אותם אחרת לחלוטין. היום אין קשר בכלל בין קנאביס לבין הירואין. אלה שתי סמים מסוג שונה לחלוטין. ואנחנו יכולים לראות שאנשים נורמטיביים לחלוטין מעשנים קנאביס. בסוף, עורכי דין, אנשי הייטק, אנשים שמניעים את הכלכלה שלנו, צורכים קנאביס והכל בסדר. אבל אני אתייחס לשאלה שלך בכל זאת. אם אנחנו מסתכלים על הלגליזציה שהחלה בקולורדו ב-2012, יש לנו 8 שנים ללמוד מהרבה מחקרים שנעשו. אנחנו יכולים לראות שצריכת הקנאביס בקרב בני נוער צנחה. ואם אתם מנסים להבין למה, זה די פשוט. בעצם, לפי החוק, גם בארצות הברית וגם החוק שמוצע פה בארץ, מותר רק מגיל 21 ומעלה לקנות קנאביס בדיספנסרי, ובדיספנסרי יש לך רישיון למכור רק קנאביס. אם אותו מוכר ימכור משהו אחר, ייקחו לו את הרישיון והבן אדם יהיה מחוסר הכנסה. אף אחד לא יסתכן את הרישיון שלו בשביל לתת לאיזה ילד לעשות שחטה. זה פשוט אבסורד. חוץ מזה שאנחנו גם יודעים שברגע שזה חוקי זה כבר פחות מעניין. הבנתי אותך, אלמוג. אז בעצם, הלל, אני רוצה באמת ממש בקצרה, גם אתה על שאלה קצרה, ומיד אחרי זה אנחנו ניתן גם לכם את הדיון. בוא תגיד לי אתה, אולי בעצם אנחנו קצת מגזימים כל הנושא הזה, אולי אנחנו
אולי אנחנו בעצם קצת מפריזים, אנחנו יכולים להרוויח הרבה דברים של גם מיסים לכלכלה שלנו וכו'. אני אעזוב אתכם, אתה יודע מה, אני אשאיר אותך עם השאלה הזו, ואני אתן לכם שנייה גם להפנות את השאלות כמו שאלמוג רצה קודם. אתם ככה תיישרו את ההדורים ביניכם, נראה מה יצא מזה, בבקשה. אז אני רוצה לענות על זה שזה לא פוגע באנשים. קודם כל יש מחקרים לכאן ולכאן והדעות חלוקות. לגבי נוער אין בכלל שאלה שזה פוגע בנוער מבחינה נפשית ומבחינה מוחית. כשאנחנו פותחים את זה, את שוק הקנאביס, אין לנו יכולת למנוע את זה. כמו שאמרו שסיגריות אסור למכור לילדים בני 18, אבל בפועל היום ילד בן 12 שירצה לקנות סיגריות, תוך 3 דקות הוא יכול להשן את הסיגריה הזאת, וזה יפגע בו. הלל, אנחנו לא מדברים על סיטואציה בה לכל אחד מותר לקנות קנאביס, זה אבסורד. כמו שהיום טבק אפשר לקנות מעל גיל מסוים. ברור, אבל גם השוק השחור יישאר. היום הצעת החוק היא שמעל גיל 21. לגבי עבריינים, יש לנו עבריינים בכל מקום. אנחנו צריכים לדעת להגביר את האכיפה ולצמצם את העבריינים. היום גם אתה יכול לקנות ספה בלי לשלם מע"מ בצורה לא חוקית. אז הטענה שבה זה יגדיל את השוק השחור היא אבסורדית, כי הרי אנחנו לוקחים משהו והופכים אותו לחוקי, מורידים את השוק האפור, מורידים את השוק של הדברים הלא חוקיים. אם אתה מסתכל על זה, ההכנסות שיכנסו למיסים הן אדירות. מכון ירושלים לשווקים קובע שבאזור ה-2.3 מיליארד שקל בשנה ייכנסו כל יום לקופת המדינה. תחשבו על כמה מקומות עבודה זה ייצר. נכון, זה יכול לייצר מאוד. אתה חושב שזה יכול לייצר הרבה מקומות עבודה? מאוד מקומות עבודה, וזה גם יכול לפגוע בכל כך הרבה אנשים, בכל כך הרבה בני נוער שיצריכו את זה. זה שזה יקטין את השוק השחור, שוק שחור תמיד יישאר, תמיד יישארו את העבריינים האלה. הרי המדינה היום, כן, עשרות אלפי עסקים נסגרים כל שנה. אותו דבר גם לגבי הקנאביס. אנשים גם צורכים היום קוקאין והירואין, ולכן יישאר השוק השחור. עכשיו, לגבי הצריכה של הקנאביס, נערים יצריכו קנאביס, ירצו לצרוך קנאביס, יהיה להם פשוט את השוק השחור ללכת עליו. אין לנו יכולת בשוק השחור לשלוט במה נותנים לו. רגע, תן לי לראות שאני מבין ברשותך. לא, אני אשלים רגע ואז. אנחנו לא יכולים לשלוט בשוק השחור. עכשיו, ברגע שאנחנו פותחים את עולם הסמים ככללותו, אנחנו אומרים לבני האדם, זה בסדר, סמים זה בסדר. עכשיו, אם קנאביס זה בסדר, אז קוקאין שהוא קצת יותר, נעבור גם אליו. הפגיעות של זה הן הרסניות. מוסריות לפגוע בבני נוער, בילדים שלנו, באחים שלנו, לא עולה על המשק. הלל, תן לי לראות רגע אם הבנתי אותך. אנחנו דיברנו קצת לפני השידור, אתה בחור מאוד מאוד חכם, אתה בחור בסוף שמלח הארץ, לומד בישיבה, הולך לשרת כנראה בקרבי. אתה אומר שהיום, ברגע שנפתח את שוק הקנאביס, אנחנו עשויים לפתוח עוד דברים ואנשים יסתכנו. זה אבסורדי, אז בעצם אם מערכת ההגנה שלנו, המשטרה, לא מסוגלת להגן מפני עבריינים, אז אנחנו נעשה הכל לא חוקי, אולי נוציא מחוץ לחוק נסיעה ברכב ציבורי. עכשיו, זה קצת מגוחך, כמו שאתם מבינים. מה שאני בעצם מנסה להגיד, הוא בוא נסתכל על מקומות אחרים שעשו בעולם. בקולורדו, החליטו שכסף רב מתוך הרווחים מהקנאביס, הולך לתוכנית, לקרן, שמדברת עם בני נוער ומחנכת אותם נגד התמכרויות. כשאני הייתי צעיר, בבית ספר הביאו לנו איזשהו מומחה, הביאו לנו איזשהו מומחה. גם היום? שנייה, אני אסיים. גם? הביאו לנו מומחה שאמרנו, תשמעו חבר'ה, אני יודע שאתם הולכים לגדול, ואתם כנראה תשתו. אז לפחות תדעו איך לשתות בצורה כזאת שאתם לא תשתקעו למוות ותהיו אלכוהוליסטים. זה בדיוק מה שאנחנו צריכים לעשות עם הנוער שלנו. לא, אתם מתחת לגיל 18, מתחת לגיל 21 אפילו, אל תשנו וויד. אבל כשתגיעו למצב שאתם רוצים להתנסות, לפחות תדעו איך לעשות את זה בזהירות, ושלא תידרדרו לדברים אחרים. אתה לא חושב שהכסף הזה יכול לעשות רבות למדינה שלנו? הטענה הזאת שאתה יכול להשתמש בכסף הזה בשביל לחנך את הנוער, לחנך את הילדים, להגיד להם, אל תשתמשו בזה, זה לא טוב, הוא אבסורדי. כאילו, אתה אומר, אני לא אומר להגיד להם לא להשתמש, אני אומר לספר להם על הסכנות ועל היתרונות. אתה תספר על הסכנות. נכון, יש בזה סכנות. זה יכול להרוס לנו את הבני נוער. ברגע שאתה פותח את השוק הזה, אין לך אפשרות למנוע את זה. אתה תגדל פה. אז למה שלא נמנע אלכוהול? למה שלא נחסום אנשים? יש סכנות גם לעשן. באירופה יש הרבה אלכוהוליסטים. אבל אתה לא תתקן עוול אחד, אתה לא תתקן את העוול של אלכוהול, של סיגריות, שילדים מעשנים. אז האם לדעתך צריך להוציא אלכוהול מהחוק? לא, אפשר להגביר את האכיפה. אפשר להגביר את האכיפה על סיגריות. בוא נגביר את האכיפה גם על קנאביס. תן לי להשלים רגע, ולהקטין את הצריכה אצל הנערים. אבל הטענה שלהקים קרן נגד העישון, גם היום יש רשות למלחמה בסמים ואלכוהול. בפועל זה לא עובד, יש מאות אנשים שמכורים. חבר שלי נכנס לרטורנו לפני חודש כדי להיגמל מסיגריות שהוא התחיל בגיל 11. הנזק הזה
אנסני, הוא לא יכול להתגייס לצבא? כמו שידוע לך, קנאביס, להבדיל מטבק, אין בו חומר ממכר. תגיד לי, יש לי שאלה אליך, האם אתה אי פעם משנת... נכון, אבל הוא דופק את הבן אדם. אי פעם משנת קנאביס? לא, אבל קראתי את כל המחקרים על זה, גם המחקרים בקולורדו שטענת שהם... תשמעו, אני מעשן קנאביס כבר תקופה לא קצרה, ואני לא מכור. אני עכשיו לא ישנתי כבר כמה ימים, כבר כמה שבועות, ולפעמים אני עושה גם הפסקות של חודשים. מעולה. הקנאביס אינו ממכר. נכון. מה שממכר זה הטבק ששמים בזה. אני לא טענתי שהקנאביס ממכר, אבל ברגע שאתה פותח את השוק הזה, אתה לא יודע איזה חומרים מכניסים לשם, זה יכול למכר. הקנאביס משחרר, אז אולי גם לא נכניס הייטק, כי הייטק פוגע בתעשייה המסורתית. אין בעיה, אני רוצה עכשיו להשלים את זה. ברגע שאתה פותח את זה, כמות חומר פעיל רק עולה ועולה. מ-1960 עד 2010 הכמות עלתה מ-2% ששמים, 2% חומר פעיל בקנאביס, ל-20%, כי אנשים צריכים את זה יותר. זה משחרר חומר שנקרא דופמין, שהוא נותן טענה במוח. אחר כך, אנחנו יכולים לשלוט בכמות ה-THC שמותרת בחוץ לארץ, כן, אבל במקומות שבהם הוא נגע לגליזציה, הוגבל כמות ה-THC וה-CBD שמותר. נכון, אבל השוק השחור... טוב, חברים, השוק אני שנייה מתנצל שאני קוטע אתכם רגע, כי זמן האימות כמעט ותם, אבל אני באמת רוצה שנייה לפנות אליכם בעוד כמה שאלות אחרונות, ולפני זה אני עוד הפעם רוצה לפנות אליכם בבית, כי הדעה שלכם כמובן היא הדעה שהכי חשובה והכי מעניינת אותנו. תמשיכו להצביע באתר ובאפליקציה, אנחנו רוצים לדעת מי שכנע אתכם יותר. אז חברים, אני שמעתי אתכם טיפה ככה מהצד, ואני רוצה קוקול לשאול אותך על מוג. קוקול, עלי לצליח טיפה לשכנע אותך קצת בדיבורים שלו, אולי באמת מדובר פה על משהו מסוכן, למה אנחנו פורצים ככה גבולות? ללא ספק, עלי ידידי מציג תמונה מאוד מעניינת ומדהיגה קצת בציבור. אני חושב שאסור לנו לחשוש משינויים שקורים, העולם הוא משתנה. אנחנו צריכים לאמץ את השינויים ולהיות עם ידינו על העליונה. אנחנו צריכים לדעת שאנשים, יש 2 מיליון צרכני קנאביס היום. אלה אנשים נורמטיביים, אנשים בריאים, אנשים מתפקדים. אנחנו צריכים ליהנות מהפירות של אותם אנשים עוסקים ויצרנים, ולקחת כסף ולתעל אותו למען חברה יותר מתקדמת. הקנאביס יכול להוות זריקת חמצן הכרחית למשק, ואסור לנו להתעלם מהיתרונות הבריאותיים והכלכליים שלו. הבאתי אותך, תודה אלמוג. אני רוצה לפנות אליך עכשיו עליה. בנוגע לבריאותי, זה ממש לא נכון, כי מחקרים שעושים מוכיחים גם לכאן וגם לכאן. מה שאנחנו יודעים ב-100% שכל שחטה של קנאביס פוגעת בבני הנוער. אתה יכול לצטט לי מחקר כלשהו? אתה יכול לצטט לי מחקר כלשהו? כן, פורסם בישראל היום לפני בדיוק שבועיים. מה שם המחקר ומי ערך אותו? אני לא זוכר את השם שלו, מישהו מאוניברסיטת האוורד של 22 מיליון איש שמתוכם פיתחו תסמינים של חוסר כיף. מתי הוא פורסם? באיזה שעה? שנייה, חברים. אלל, אני רוצה לשאול אותך. לפני שבועיים הוא פורסם בישראל היום, כחלק מההכנה כאילו להצבעה היום על חוק הלגליזציה. אלל, אני רוצה לחזור אליי. שנייה אחת, אני רוצה רגע, באמת, אני אשאל אותך, אני יודע שיש ביניכם איזה פה עימות מאוד מאוד רציני, אבל אני רוצה לשאול אותך, עזוב לרגע את הסיכונים. אומר לך פה אלמוג, תקשיב, יש לך גם ככה אלכוהול בחברה, ויש לך אמצעים אחרים שמותרים לשימוש. ואנחנו עכשיו מפסידים בעצם מיליוני או אפילו מיליארדי שקלים של מיסים. הרי גם ככה צרכנים שרוצים לצרוך קנאביס, גם ככה יצרכו את הקנאביס הזה, כנראה גם ככה. ואתה לא מונע שום דבר חוץ מזה שהכספים האלה ילכו בשחור, במקום שמיליונים ומיליארדים של כספי מיסים יגיעו למדינה. לא חבל לאבד את כל הכסף הזה? נכון, אני לא אתקן את העוול הזה של הסיגריות שנמכרות היום לילדים בני 12, כשאני אתיר את הקנאביס למבוגרים ויגיעו גם לילדים. זה לא הגיוני בשום צורה. לגבי הכסף, הכסף שהמדינה יכולה להרוויח, המדינה יכולה להרוויח מעוד הרבה דברים לא מוסריים. אני לא חושב שהמדינה צריכה להתיר דבר שיפגע בבני נוער שלנו, שיפגע באנשים שאחר כך ילכו לצבא, שיפגע בהם ברמה הנפשית, ברמה המוחית. זה לא הגיוני. גם אם זה יכניס לקופת המדינה עוד 10 מיליון, עוד 50 מיליון, עוד 100 מיליון. המוסריות עולה על הרווח של המדינה, תודה. והבריאות נפגעת בטוח. נהדר, אז תודה לשניכם. אני באמת רוצה לפנות אליכם פעם אחת אחרונה, 30 שניות לכל אחד מכם. אתם יודעים, באמת לסכם, לפנות אל הצופים בפעם האחרונה, לתת להם עוד הפעם לשמוע מה יש לכם להגיד, ואתם כמובן בבית תמשיכו ותצביעו ותשפיעו. אנחנו אחרי זה נרצה לראות מה אתם חשבתם בנושא. אז אלמוג, בוא נפנה אליך עוד הפעם, 30 שניות אחרונות ככה אל הצופים בבית, בבקשה. טוב, אז אני אסכם את הדברים שאמרתי בקצרה. אני חושב שבסוף, אם אנחנו מסתכלים על שיקולים מוסריים, חירות האדם היא דבר שהוא מאוד מאוד חשוב לכולנו. כמו שחירותי להאמין באלוהים ולהיות יהודי במדינת ישראל, או חירותי ללכת ברחוב, גם חירותי להכניס את מה שאני רוצה לגוף שלי, במיוחד אם אני לא מסכן ולא מזיק לאף אחד, בטח ובטח שלא לעצמי. ועל אחת כמה וכמה כשמדובר ביתרונות אדירים
לכלכלה שלנו, למשק שלנו ולילדים שלנו. הבנתי אותך אלמוג, תודה רבה לך. הלל אותו הדבר, 30 שניות אחרונות אל הצופים בבית, לנסות ולשכנע אותם קדימה. אני הצגתי את המחקרים שלי, הוא הציג את המחקרים שלו גם בלי המקורות שלו, מתי זה פורסם ואיפה זה פורסם. 100% יודעים שהקנאביס פוגע בבני הנוער. ברגע שאתה מתיר את הקנאביס, ברגע שאתה מעשן את הקנאביס, אין לך יכולת לשלוט בו. כמו שהסיגריות היום מותרות רק מעל גיל 18 וילדים בני 12 יכולים לעשן, ככה גם יקרה עם הקנאביס. ברגע שאתה מתיר את הקנאביס, בני נוער אוטומטית רוצים לבחון את הגבולות, ואני בגיל הזה ואני מכיר את זה. אנשים יבחנו את הסמים היותר קשים ויפגעו בהם לגמרי, זה אסון בריאותי. וזה לא שווה את הרווח הכלכלי. תודה רבה לך, הלל. תודה רבה. תודה לשכם שהייתם איתנו וככה הצגתם את הטיעונים שלכם בצורה כל כך יפה. תודה רבה לכם. זהו חברים, אנחנו סיימנו להיום עוד תוכנית של לימוד בערוץ 20, כאן מרחבת בית המשפט העליון. תודה שהייתם איתנו עד עכשיו, אנחנו נהיה איתכם מחר באותה השעה, ועד אז תהיו בריאים.